שיטה צנועה ונכון. אז אני לא אספר על ההיסטוריה שלי וכל החיליה, מם סיסטמס, טאוור, מודו, whatever, אבל אני יכול להגיד שבהיסטוריה של הרבה דברים שעשיתי בחיים שלי, אני חושב שחוויתי כמעט כל דבר, כל דבר אפשרי במובן העסקי. זאת אומרת, קניתי, בחרתי, קניתי, קונטקטי, גייסתי, השקעתי, השקעתי, עשיתי הצלחות, וכישלונות, כן? כי נורא קשה רק להצליח, אנשים שבאים אליי רואים לי, אני, כל החיים שלי זה, זה רק הצלחות, אני מתחיל קודם כל להמהם, ותוהה כמה האיש הזה אמין, אז יש כישלונות ויש לי בשפע, כן? זה הסיטואציה. אבל מה כישלונות? לא באנו לדבר על משברים? נכון, באנו לדבר על משברים. ופה אני יכול להגיד שקודם כל, כל כישלון הוא משבר, למרות שלא כל משבר הוא כישלון. אני אסביר שנייה אחת מה זה הדבר הזה, סיבה מאוד ברורה, כי כשיש כישלון, כשאתה כמנהל נכשל, הסיבה לכישלון היא תמיד אתה. זה לא בגלל ה-VPSL שלי, זה לא בגלל שהשוק הלך למקום אחר, וזה לא בגלל שהמשקיעים יחצבו אותי, ולא בגלל ש... אני יודע, לא היה כסף. כישלון הוא כישלון שלך. משבר יכול לקרות או בגלל דברים שעשית, כישלון של החברה, או בגלל דברים שהם אובייקטיביים לחלוטין, כמו הסיטואציה שאנחנו רואים בימים האלה, של תופעת הווירוס הזה שצץ לו מה-nowhere, ניסים, ותקף את עולמנו. אז לכן אני מדבר על משברים ואני מדבר על כישלונות. אז אולי תספר לנו באמת על המשבר לא יודעת אם הראשון המשמעותי שאתה זוכר. המשבר העסקי הראשון שלי. אז פשפשתי בניירותיי, במשפט יפה כזה, כן? והצלחתי למצוא מסמך, מכתב ששלחתי לעובדיי בחברה שהייתה פרם סיסטמס. דוב, אולי צריך להגיד לכל מי שנמצא כאן שהוא מתחת לגיל 25, ככה נראה פאקס. אגב, כן, ככה נראה פאקס, ואגב, אתם רואים את השחור הזה בשתי הדפים, אז השחור הזה, זה לנו בפריים סיסטמס לא היה פאקס, אבל היה איש נוקסים, אלי משה, שהיה לו משרד במרחק של איזה רבע שעה נסיעה מאיתנו, וכשהייתי רוצה ליצור, לשלוח איזה משהו לעובדים שלי, לשלוח פאקס, הייתי שולח אליו, ואז מישהו היה נוסע, מהחבר'ה היה נוסע לשם, לוקח את הפאקס, ווואו, החבר'ה קיבלו ממני מכתב, כן? ופשוט הייתה לו מכונה מקולקלת, אז השחור הזה, כל הפאקסים, זה היה עם פס שחור כזה באמצע, זה היה good enough. זה, כן, איזה היסטוריה. זה פאקס שכתבתי, כשאני באמריקה, הקמתי את הפריים סיסטמס, קראו לזה מורן מערכות, ובאיזשהו שלב אמרתי, יאללה, אנחנו נעשה מוצרים, אבל צריך להתקיים ממשהו, כי אין השקעות, לא היה השקעות, בזמנים מהם לא היו VCs, היה איזה VC אחד, אפילו יותר מאוחר, שבאמת השקיע בנו, אבל בשלבים האלה, שנת 87-8, לא היו משקיעים. אז איך חיים? ממה חיים? היה לי איזו תיאוריה מטופשת, אמרתי, בבוקר, ביום, נעשה פרויקט עם חברות אחרות, בלילה נעשה מוצרים שלנו. זה אחלה, אבל יש פה בעיה חתנה, מה הבעיה? צריך לישון, צריך גם לישון, כן? ובכל אופן, אני הייתי לחוש לעשות משהו שמתאים לשוק האמריקאי, הבנתי שזה שוק גדול, עכשיו זה נשמע נורא טריוויאלי, שוק אמריקאי, מה, כולם מכירים את השוק האמריקאי, מי פה, אני בטוח שאם אני שואל את המאה אנשים שיש פה על הוויב הזה, מי כאן לא היה באמריקה, בטח פה פרוצים כולם בצחוק אדיר, אז אני כאן בערך בגיל 31, משהו כזה, 8.5 שנות שירות בחיל הים, אני הייתי פעמיים בחיים שלי בארצות הברית, לנסיעות קצרות שהיו מטעם חיל הים, כן? ומה זה באמת חיים עסקים באמריקה, לא ידעתי, אבל הרגשתי שאני חייב ללמוד. ונסעתי לאמריקה, השארתי את הידיים, את החברה, בידיים של איש מקסים שנקרא רוני קורניץ, שעד היום הוא חבר נפלא, והוא
הוא שותף הוא LP, בקרן הון סיכון שלנו. ורוני היה לכיפק, אבל רוני פחות היה חזק בקטע העסקי, ואיך להביא פרויקטים, ואיך... ונקלנו לסיטואציה שנגמר הכסף. אני באמריקה, החברה נגמר הכסף, אני לא מסוגל לשלם משכורות, אני כותב את הדבר הזה לעובדים שלי, אני כותב להם, אני מביא את הדוגמה של רכב שנוסע, ואני אומר, חבר'ה, לא מספיק לעלות על דרך המלך, צריך גם דלק כדי לנסוע, ולנו נגמר הדלק. יש תחנות דלק לאורך הדרך, משקיעים, למדתי אז כבר בניו יורק, שיש משקיעים, יש דבר כזה, רק שמיכל הדלק שלנו נגמר לפני שהגענו לתחנה כזו, תחנת דלק, ולכם כנוסעים יש שתי אלטרנטיבות. או לתפוס טרמפ ברכבים אחרים, או לעזור לי לדחוף את האוטו לתחנה הבאה. לא, היה לנו כסף שלם מזכורות, ופירטתי להם למטה את כל המרים, את כל ההכנסות הצפויות שלנו, זה נורא מצחיק, תדירן, 6,000 שקל, קרן בירד, 29,000 שקל, יש גם, זה קצוץ כזה, יש שם את הרשימה, ואני כותב להם, תראו, יש פרויקטים כאלה וכאלה, שאולי נצליח אותם, אגב, הסתכלתי, אף פרויקט מהפרויקטים האלה לא קיבלנו, כן? ואני אומר להם בהמשך, יש, חבר'ה, יש סיבוב קרוב, אולי התחנה הבאה, אם נראה לסיבוב הזה, אבל אני חושב שהייתי מספיק אגון להגיד להם, מידך, עברנו כבר כמה כאלה סיבובים, ולא הייתה תחנה דלק. זאת אומרת, אני מקווה נורא שזה, שנמצא את הדלק לאוטו הזה, אבל אני ממש לא יכול להבטיח לכם את זה. ואז אני אומר להם, החלטה היא בידיכם. מי שרוצה לעזוב, מודה לו על העבודה. אתם יודעים, קיבלתי את המייל הזה, את הפקס הזה, לפני כשנתיים, מעובדת... באיזה שנה, דוב, שלחת את הפקס? שנת 87, שנת 88, סוף 88, נכון? קיבלתי את הפקס הזה מעובדת שהייתה בזמנו, אז בחברה. אגב, אתם יכולים להבין שקיבלתי את זה ממנה, לא שמרתי את זה, כי אתם רואים, לא את המקור שאני שלחתי, אתם רואים את מה שהיא קיבלה, כן? והיא מצאה אותי ונתנה לי את זה, והתרגשתי וכמעט בכיתי כשהייתי את זה. היה קשה, היה מאוד קשה. אגב, מה קרה בעקבות זה? הגיעה השקעה, הגיעה בעצם חודש אחרי שזה נכתב פחות או יותר, הגיעה השקעה מחברה שנקרא מילטופ, שלא ציפיתי לה, היא קרתה די במזל. וזה היה אחלה, וכמה אז M-Systems, כחברת M-Systems, על כל ההישגים שלה לאחר מכן. אז יש לי כמה עצות שרלוונטיות לדבר הזה. קודם כל, כסטארט-אפ, צריך לזכור, cash is king. תוודא שיש לך מספיק כסף. יש איזו טענה מאוד מטופשת שאומרת, על מה נופלים סטארט-אפים? עכשיו אנשים אומרים, כן, זה על מוצר לא מתאים, על, אני יודע, שוק קשה, על תחרות שלא צפינו. רוב הסטארט-אפים בעולם נופלים קודם כל כי נגמר להם הכסף, כן? שימו כל הזמן את העין שלכם על הכסף. כמה כסף יש? כמה כסף יוצא? מתי הגרף הזה של הירידה של הכסף, לפני הכניסה של ההכנסות, הולכת לקרות? דגעו לגייס ahead of time. עבודים שהם פחות אלמנטריים, אל תרמו את עצמכם. נורא קל להגיד, וואלה, קשה, אבל... ה-VP Sales הוא לא, בגלל ה-VP Sales אין Sales. עכשיו, אולי אין Sales כי המוצר שלכם לא טוב, אולי תקפתם שוק קטן מדי, אולי זה מוצר שקשה נורא למכור אותו, ולכן אתם לא צריכים למכור, אולי אתם מנסים בשוק הלא נכון. אל תרמו את עצמכם, שרק תעשו איזה שינוי קטן והכל יהיה בסדר, כי בדרך כלל זה לא קורה. עוד דבר, תהיו שקופים לעובדים. השותפים הכי טובים שלכם זה העובדים. אין משקל לאף אחד. לאף חברה, בלי העובדים שלה. אין המקרים האלה של זה extraordinary, בא, ממציא, עושה הכל לבד. אני לא אגיד שזה לא קרה אי פעם בהיסטוריה או לא קורה, אבל זה לא קרה. אני הצלחתי בזכות השותפים שלי והעובדים שלי, ואני מניח ש-99 הרבה תשיעיות, שגם זה, אם תצליחו, זה יהיה הרבה בזכות השותפים והעובדים שלכם. דוב, כמה עובדים שלך עזבו אחרי הפקס?
האמת היא שחלק עזבו, לא כולם נשארו, חלק עזבו, חלק נשארו. מי שנשאר, ברור שזה היה לו אחלה, כן? אבל תראי, יש כאלה שאמרו, וואו, אנחנו צריכים, אני זוכר איזה מישהו שעשה חיים במקום אחר, הוא נפלא ונהדר, וחזרנו ליחסים עם... גם לא כעסתי על אף אחד, זה לא... שאמר, בונה, יש לי משפחה וילדים, ואם אני לא אקבל שכר, זה... אני לא יכול, אני חייב את זה. Part of life. אני אומר, תהיו שקופים גם למשקיעים שלכם. המון פעמים יש איזו נטייה, בוא'נה, המשקיעים האלה השקיעו כסף ומפורט, ו... אז בואו לא נספר להם שזה כל כך רע. חבר'ה, תספרו להם, הם כבר איתכם באותה סירה, כן? הם באותה סירה, אם הם ידעו שזה המצב, יש סיכוי שבזכותם או בעזרתם תוכלו להגיע לפתרון. ועוד דבר אחד שצריך לזכור, שגם... אני אתחיל בפתיח של... סגן השר, ואני כבר יענה על השאלה. אנחנו מדינה עם משבר בבריאות, ומשבר בחינוך. וואי, זה מבינה, תסגרו את הכל, תודה. זה מעניין, כמות התקלות שיכולות לקרות בוובינר, ולא היו יכולות לקרות אם היינו עכשיו בהרצאה על הבר. גם שזה נראה שזה נגמר, המון פעמים זה לא נגמר. עכשיו, להגיד לכם שזה... כשזה נגמר, זה לא נגמר אף פעם, זה לא נכון, זה הטעיה. כי המון פעמים זה באמת נגמר, הפער בין נראה לי שזה נגמר, לבין נגמר, הוא פער מאוד גדול. יש המון, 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 המון מה לעשות. במקרה הזה שלנו, הלכתי ודיברתי עם, מנכ״ל מילטופ, וסיפרתי לו מה אנחנו רוצים לעשות, הוא אמר, וואו, זה מעניין. ואפילו לא חשבתי על סיטואציה שהוא ישקיע, אבל כמה ימים אחרי זה הוא בא אליי בחדר אוכל, אמר לי, תגיד, מה... למה שלא משקיע בך? והייתה השקעה מהם. וזו השקעה שבעצם הייתה נפלאה, אגב, נפלאה עבורם, הם עשו על הכסף איזה פי 20, והייתה נפלאה לנו, כי יכולנו באמת להקים את החברה כמו שרצינו, את M-Systems, וליצור את החברה של M-Systems. אז גם שאתם חושבים שזה נגמר, זה לא נגמר. בקשו עזרה, דברו עם אנשים, דברו עם משקיעים, דברו עם חברים, דברו עם... עם, עם, עם מתחרים שלכם, כן? תנסו עדיין ליצור פה הצלחה. תראה, אנחנו כאילו מסיימים באיזה מין... את התמונה, הנוראה הזאת, שעד היום כואב לי הלב שאני רואה אותה, ואני לא יכול שלא לחשוב על, וואו, מה איש הזה חשב בדרכו מטאפ. כאב אדיר, כי זה כאב שהוא מעבר לכאב פיננסי, זה כאב של האומה הגדולה הזאת, אמריקה, הוקטה על ידי האנשים הרעים האלה. אבל תראו מה קרה לאמריקה אחרי המשבר הנורא של הספטמבר 11, אני אשם פה את התמונה הקטנה של המגדל החדש, וזה מראה שגם כשיש משבר ברמה הלאומית, הנה יציאה מהמשבר, תראו את הדבר הנפלא הזה. אז יש לי פה כמה עצות מהמשבר הזה של, של, של הבאבל ברסט. קודם כל, כשקורה משבר כזה, אל תספרו לעצמכם שזה משבר בשוק. אנחנו חברה שעושה סמיקונדקטור, עושה אי-קומרס, חבר'ה, כשיש משבר בעולם, כולם מחוברים, זה נוגע לכולם. כשנראה שהמשבר, ברסט, בועה קטנה, במפ, ייקח איזה זמן קצר, זה ייעלם, משבר תמיד לוקח יותר זמן ממה שחשבתם. יש משבר, עדיף לעשות, כולם מדברים על חיתוך רוחבי, הורדת שכר, תעשו חיתוך חכם, תעשו חיתוך, אנכי, תוציאו קווי מוצר. אם יש קווי מוצר, אפשר, יש לכם שלושה קווי מוצר או שני קווי מוצר, תגידו, וואלה, איפה כאן המוצר שבשנתיים האלה לא אמור להכניס לי הכנסות? וגם אם, זה אולי המוצר הנכון בלונג טרם, אתם צריכים לחשוב על איך אתם שורדים. שזה אומר במקרה הזה שתיארתי לחתוך את המוצר הזה ששורט טרם עולה הרבה כסף ולא מביא הכנסות.
אבל יש פה עוד דבר שהוא חשוב. כל משבר הוא הזדמנות. במקרה הזה שמשבר הבועה, והספטמבר 11, זה בדיוק השנים שבהם הבנו שהמוצר, הבנתי שהמוצר הזה של הדיסקון צ'יפ שלנו, מוצר שהיה לתחום שנקרא אינטרנט אפליינסיס, מה שם זה נקרא, זה אינטרנט, זה IoT, זה מוצר שוק שלא הולך לגדול, ועשינו את המעבר למובייל, וזו התקופה גם, דווקא התקופה הזאת, כשאנשים סגרו, מכרו, היו מדוקאים, עשינו את ההבאה של הדיסקונט עונקי לשוק, סוף 2000, כשכולם היו מדופסים בטירוף, ואני חושב שזה מאוד עזר גם להפוך את הדבר הזה להצלחה, כי כשכולם היו בלוקי ומדופסים, אנחנו דחפנו את המוצר הזה, ואין ספק שזה אפשר לנו לתרוא את ההצלחה. זאת אומרת, אם קודם חושבים כיוון אחד, תנסו לחשוב. סבבה, אז עכשיו גייסת, אימפקט, הכל היה מושלם. עד 2006, אז מכרתי את החברה לסניס, 1.6. בסוף אני אשאל אותך, אם היה לך משבר אהוב. תשמעי, א', אין משברים אהובים, אבל אגב, המחירה של הסיפור המצחיק על משברים, המחירה של M-Systems לסנדיסק הייתה לכאורה סיפור הצלחה מדהים, 1.6 מיליארד דולר, בעיניי, זה אולי המשבר הכי קשה שחוויתי, זה סיפור ארוך ומורכב, זה פרזנטציה שלמה, לא נעשה אותה הערב, אבל בוא נעבור משם למודו, אפשר? בטח. יאללה, מודו. אז הנה, חזרתי לגרף שלנו, הקמתי את מודו, אחלה רעיון, טלפון מודולרי, מחברים, דברים, פונקציות, צריך גייס כסף. אני בתחילת 2008, אנחנו הולכים לתערוכת לברצלונה, הצלחה מטורפת, כל האופרטורים באים אלינו, יש לנו דוכן שיש תור לכניסה לדוכן שלנו, וכולם מלא התלהבות מהרעיון המדהים הזה. אייפון יצא, אייפון בשלבים האלה יצא לשוק, הוא עדיין, כן, הוא עדיין לא היה הצלחה מג'ורית, כן? ואנשים מתים על הקונספט הזה, ויאללה, זמננו לגייס כסף, ואני אומר לחבר'ה שלי, חבר'ה, בוא נסיים את הפיתוח, היינו כבר עם פרוטוטייפ עובד, אבל בוא נסיים את זה למוד כזה, שאפשר בתהליך הגיוס של הכסף, להשאיר טלפון כזה עובד אצל כל אחד מהמשקיעים הפוטנציאליים. ואנחנו לא רוצים לגייס, כן? אנחנו יודעים שאיפשהו הכסף נגמר איזה חצי שנה, ארבעה חודשים, אבל עושים לחץ לגמור את ה... כי יש לי את הקונספט הזה שאני הולך ואני מפזר טלפונים, ואז הכסף זורם, ובאמת אנחנו בסוף יוצאים לגייס בספטמבר, 2008, וכשאנחנו, בין הזמן הזה שאנחנו מכינים את הפרוספקטוס, השוק קורס, Lehman Brothers, מי שזוכר את החברה הזאת, אנחנו עושים עם ברקליס בנק, בתור אינבסטמנט בנקר לארצות הברית, אז לפני הנסיעה, אני אסתכל על הרשימה של המשקיעים הפוטנציאליים, זו רשימה לא גדולה, ואני תופס את החבר'ה, את אילן פז ואת... החבר'ה של ברקליס, הוא אומר להם, חבר'ה, אנחנו עושים לאמריקה, וזו רשימה שנראית לי קצת קטנה. אמרו לי, שמע, אל תדאג, נגיע לאמריקה, הם עובדים שם, עד שנגיע, הטיסה, כבר תהיה שם רשימה מדהימה, ארוכה, נוחתים, הולכים למשרדים של ברקליס בניו יורק, הרשימה קטנה. אני יכול לספר את הסיפורים האלה, שאנחנו טסים לסיאטל, איזו פגישה אחת בסיאטל, כשהם אומרים, אתם חייבים להגיע לשם, זה המשקיע הכי, ומגיעים לפגישה ואף אחד לא מגיע, ומחכים 20 דקות, ובסוף נכנס מישהו לחדר ישיבות, והוא אומר, טוב, תתחילו, כן? ואז אני מתחיל בהתלהבות, לעשות את נאום חיי, בשיא המרץ וההתלהבות שלי, ואחרי 10 דקות, אני רואה שלא מורכז, ואחרי 10 דקות הוא היה fair enough להגיד לי, תשמע, האמת היא, אנחנו לא נשקיע, לא מתאים בתנאים האלה של השוק, תודה רבה. וואלה, טסתי מבוסטון לשיקגו, מבוסטון לסיאטל, סיאטל ניו יורק, בשביל הפגישה הזאת, בשביל 10 דקות האלה, כיף לב, לא השגנו משקיע אחד בודד. עכשיו,
הגענו לניו יורק, חיכינו למשקיעים, לפגישות, אני אקבל איזה טלפון מאיזה מישהו שאומר לי, היי, דוב מורן, אתה, אני אומר, כן. אמרתי, תשמע, אני, בזכותך, אתה יודע, אתה לא יודע, אבל בזכותך נהפכתי למיליארדר. אני לא אקור בשמות, אבל שמחתי לשמוע. ומתברר שהיה לו איזה קשר ל-M-Systems בהנפקה הראשונה שלה. הוא אמר לי, תראה, יש לך זמן להיפגש, וזהו שאני אמור לטוס לארץ, ואני מוצא איזה חור בין פגישות, אומר לו, תשמע, אני מת לפגוש אנשים שהפכתי אותם למיליארדרים. אני מכיר כמה אנשים שהפכתי אותם למיליונרים ומיליארדרים, אז אני אומר לו, אחלה, ניפגש, מוצא איזה חור, מגיע לפגישה, סגרנו גיוס 15 מיליון דולר, כן? מהפגישה הזאת. זה עזר, זה לא עזר. אני חושב המשבר היה עמוק, לא גייסנו מה שרצינו לגייס, ו-M-Systems, ומודו הלכה ודעך הלאה, ובסוף באמת נסגרה לצערי הרב. אבל גם פה אפשר ללמוד מספר דברים, אני אולי אדבר עליהם. קודם כל, משבר הוא תמיד עמוק ממה שמשארים. זאת אומרת, גם שנראה, וואו, קרס איזה בנק שם, חבר'ה, כשיש משבר, זה יפגע בכם, כן? לקחים שלמדתי במהלך הדרך במודו, בטעויות שעשיתי. אגב, הכישלון של מודו הוא עליי. אני אומר לי, תשמע, איך יכולת להצליח? עמדת מול אפל ואייפון, ברור שיכולתי להצליח. הייתי צריך לבצע שינוי, הייתי צריך לעשות דברים יותר מהר. אני אסתכל אחורה, יש לי רשימה ארוכה של שגיאות שעשיתי במודו, שגרמו לכישלון של מודו. אחד הדברים היה צריך לחתוך, חתכתי לאט מדי. חתכתי, חיכיתי, קיוויתי, וכשחותכים אגב, זה לא קיצוץ של 7%. 7% חבר'ה זה התייעלות, זה צריך לעשות כל שנה בעיקרון, 4%, 5%. אבל לחתוך תחתכו באמת, וזה לא הוויתור על הסוויצ'ים של ארוחת הבוקר, כן? אגב, את מודו, בסוף מודו הפטנטים שלה נמכרו לגוגל, אתה מגלה שאפשר למכור כמעט כל דבר, אבל גם שיש מכירה, צריך מומחיות באיך למכור, איך עושים את הניסיון, יעזרו באנשים שיתנו לעזור לכם ולמכור מה שאתם רוצים למכור. זה קצת מדכא, דוב, זה נשמע כאילו חיים ממשבר למשבר. את יודעת, יש איזה קוואט, יש קוואט every quarter I thought that the company was going to close. זה ציטוט שלי מהרצאה ב-2007, יד אחרי שמחרתי את M-Systems. M-Systems גדלה בין 2001 ל-2006, מ-45 מיליון דולר ללמעלה ממיליארד דולר מחירות, בחמש שנים, בגידול כזה שמקווטר לקווטר, קווטר 1 לקווטר 2, קווטר 2 לקווטר 3, גדלנו בין 20-30%, והשנה האחרונה הייתה רווחית ויפה, ועדיין כל רבעון היה משבר, כל רבעון הייתה בעיה, כל רבעון היה איזה בעד קווליטי נורא, סמסונג הפסיק לספק רכיבים, הלקוח הגדול שלנו אמר שהוא עדל, אמר שהוא נוטש אותנו, כל רבעון זה מלחמה, כן, זה התהליך הזה של סטארט-אפים, אולי זה גם הוביל אותי לדבר על דבר אחד שנדרש ביזמים, זה הדבר הזה שנקרא לא IQ, לא EQ, AQ. AQ, מה זה AQ? AQ, diversity, מקדם המצוקה. אני תרגמתי את זה בעברית למקדם העמידות. חבר'ה, אם אתם רוצים להיות יזמים, אתם צריכים לשאול את עצמכם, האם יש לכם את היכולת העמידות הנדרשת כדי לחוות את כל המשברים והכישלונות והקשיים והאכזבות האלה, כן? אז תזכרו ש-IQ כיזמים הוא מאוד מאוד, מאוד חשוב. שנסכם, מה אתה אומר? יאללה, צרור עצות לסיכום. אוקיי. אז מה קורה אם לא או עוד לא, בגלל המשבר או בגלל הכישלון. קודם כל צריך לזכור, משבר זה הזדמנות. קודם כל, קרה משבר, נכנסתם לגייס, בדיוק כמו חודשיים, לא יודע מה, חבר'ה, כל משבר זה הזדמנות. תשומת דיכאון. תשומת דיכאון, תחשבו מחוץ לקופסה. אם נכנסתם לגייס ועכשיו אי אפשר לגייס למשל, אל תגידו, וואו, הלך עלינו, יש 1,001 דברים שאפשר לעשות. אפשר לדבר עם מתחרים, אולי מתחרים יקנו אתכם.
אפשר אולי להגיע ללקוח שבאמת הצורך שלו הוא עצום עכשיו. אפשר לראות איך המשבר הזה יוצר צרכים חדשים בשוק, כן? אפשר אולי לצמצם ולעבור למימות של, של פיתוח דבר ספציפי יותר קטן, יותר, יותר משמעותי. יש המון, המון, המון מה לעשות. אם אין מה לעשות, זה קורה גם שהעסק הזה, קודם כל תזכרו שהחיים לא נגמרים בסטארט-אפ שהקמתם. אני זוכר שאני, אחרי הכישלון שלי במודו, חשבתי שדצי התהלך עליי. אני לעולם לא הקים סטארט-אפ, לעולם לא הבאתי כישלון כל כך נורא, עשיתי הרבה דברים אחרי מודו, כן? אז אל תשכחו את זה. כשאתם סוגרים, אם צריך לסגור, אני מקווה שזה לא יקרה לאף אחד מאלה שמאזינים, אבל אם סוגרים, יש סגירה טובה ויש סגירה רעה. לא צריך לשאול מה עדיף. לסגור טוב זה לסגור, שעובדים הולכים הביתה, מקבלים את המשכורות שלהם עד, עד הקצה, יהיה מהחופשה, גם ביטוח לאומי, אין חובות לספקים, אין עורכי דין שלא קיבלו את מה שהם צריכים לקבל, אין רואי חשבון שהסתדרו לבד, תשאירו את זה נקי, נשאר כסף בקופה, תזירו אותו למשקיע כמו שצריך, כן? תזכרו שאפשר לקרוא, אמרתי את זה גם קודם, תעזרו במשקיעים שלכם. תמצאו קודם כל משקיעים שיודעים לעזור, ותעזרו בהם, כי הם חוו את זה, ואין מה לעשות, תהליך של סגירה הוא תהליך של כואב. כשסגרתי את מודו אגב, גם זה השגיאה, הייתה סגירה ראשונה של חברה שעשיתי בחיים שלי, ולא סגרתי אותה, כמו שהייתי היום יודע לסגור אותה, אני חושב שיכולנו במודו להפיק עשרות מיליון דולרים, שיחזירו חלק עצום, חלק גדול, אולי את רוב ההשקעות שקיבלנו, אבל לא עשינו שם סגירה טובה. היום למדתי, תמיד, תדע, אין חכם כבעל ניסיון, וגם צריך לזכור את הדבר שיש את ה... יש, יש אחרי, יש אחרי. יש אחרי, יהיה את הסטארט-אפ הבא, יהיה את, ה... את העבודה הבאה, יהיה את ההתלהבות הבאה, וכל זה קשה, אתם צריכים לזכור עוד דבר אחד אחרון, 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 אל תשכחו, זה פיפי פרסט, כן? כל דבר שאתם עושים, כל דבר שאתם נוגעים בו. רננה, חזרה אליי. אנחנו, את השאלות שלי הכרת, אתה אמיץ מספיק לשאלות בהתקלה, כי יש כמה בצ'אט. חופשי, כל שאלה. באמת השאלות קשות, כן. שאלות בהפתעה. שאלה אחת שעלתה מקרן, הייתה, לאן אתה חושב שהעולם ילך אחרי, אחרי המשבר? הדיגיטל, האונליין, שנראה כאילו זה הדבר הכי חם להשקיע בו, לאן זה הולך ובכלל? אז אין לי כל שמץ של ספק, זאת אומרת, זה לא ברמה של 99.99, זה 100%, אין לי ספק שהעולם יעבור את המשבר הזה, יחזור חזרה לפסים נורמליים, יחזור חזרה להשקעות, יחזור חזרה להייטק, יחזור חזרה לדיפ-טק. אני חושב שהעולם הזה יהיה עולם שיותר מיינדד לדברים הקשים ביותר, לדיגיטל הלס, לסיינס, אני חושב שסיינס יחזור חזרה לשחק תפקיד מאוד משמעותי, פחות אפליקציות, פחות סושיאלייזינג ואינטרנט אפליקיישנס למיניהם וסוגיהם, ואני משוכנע שהיזמים הטובים והאנשים והמדענים והחוקרים והמהנדסים יחזרו חזרה לעשות חי. יש תעשיות שלא התאוששו? תראי, לא הייתי רוצה להיות מנכ"ל חברת, בעלים של חברת תעופה כרגע, הם התאוששו, אבל בין היום לבין ההתאוששות שלהם, נראה הרבה פשיטות רגל בתעשייה הזאת. אני לא יודע, תראי, ברור שיש דברים שהם יחלשו, הם לא ייעלמו לגמרי, אבל אני חושב שאנחנו חוזרים חזרה אולי למשקל. תראי, כל תיקון כזה בעצם מחזיר חזרה דברים לפרופורציה. ואם ראינו איזשהו תהליך, לא בועתי, אבל איזשהו תהליך של פרופורציות לא טובות, של, של יזמויות שבאו עם ולואשנס מאוד מאוד גבוהים, נראה יותר צניעות כאן, זה לא יזיק לנו. יש פה שאלה מעניינת שאני יודעת מה אני חושבת עליה, אבל מעניין מה אתה חושב. מישהו כותב שיש טענה שזה נראה מאוד רק שהמייסדים משקיעים כסף בחברה, והכסף בעצם לא מגיע ממשקיעים או הכנסות. אז שואלים, אם השקעת הכסף בחברות שהקמת לאורך הדרך, ומה אתה חושב על הקונספט הזה באופן כללי?
אני אגיד פה סטייטמנט שאני חושב שהוא די נורא. אני חושב שאני משקיע ישראלי שהשקיע הכי הרבה כסף בחברות שלו. א', ב-M Systems, אמנם, הייתי בהתחלה כל ה-M Systems קמה מכספי, מה-N כספי למעשה. כשסיפרתי על מה חוויתי, אגב, באותה תקופה הייתי במות שהיה לי, החברה הייתה עוסק מורשה, זה מטורף לפני עצמו. בגלל שלא היה לי כסף, אני משכנתי את הבית שלי, הייתה סיטואציה, בזמן שהמכתב הזה נכתב, החוב שלי בבנק, לטובת החברה, היה גבוה מהשווי של הבית, של הדירה שקניתי, כן? במודו השקעתי 15 מיליון דולר. הקמתי אחרי זה את קומיגו, השקעתי בה מיליון דולר, הקמתי את גלוקומי, השקעתי בה מיליון דולר. אני חושב שאני במצבי, נראה לי לא נכון לבוא ולהגיד, הנה חברה, הקמתי, תשקיעו, שאני לא משקיע בעצמי, כך שהשאלה במהותה קצת נתן לי אולי את האפשרות לענות, אבל אני חושב שצריך להשקיע. יזם שיש לו כסף, אני חושב שאחד הקריטיונים, אם הוא באמת מאמין, זה כמה כסף הוא השקיע בחברה שלו. אני רואה את מריוס שמקים חברות, הם משקיע בהם. מריוס נחת. מריוס נחת, כן. כן. עניתי על השאלה? בלי ענית. אגב, תגידו מילה אחת. אגב, זה לא נכון לדעתי, כן להיות במות שאתה, גם שיש לך כסף, לבוא ולהשקיע, היום בדיעבד שאני מסתכל על מה שעשיתי בהיסטוריה, אני סבור שטעיתי, הייתי צריך להתחיל, אני חושב, עם הון שלי, ובשלבים, כן יחסית, לא בהתחלה, אבל באיזשהו שלב, כן להביא משקיעים, כי מה שלמדתי, עברתי הצד השני אולי של המתרס, שמשקיעים טובים הם מאוד מאוד חשובים. משקיעים זה מין אלמנט שנותן לך את היכולת לראות דברים בלי האופטימיות של היזמים, כן? אז אם אתה יזם שיש לו כסף ואתה משקיע בחברה שלך, המון פעמים מה שיקרה לך, אתה תרמי את עצמך, אין מה לעשות. אני רימיתי את עצמי בחברות אחרות שהקמתי, ואמרתי, טוב, נו, בעיה כזו, רק נעשה ככה, נשנה את זה, חסר זה, הנה הזדמנות, משכתי. חבר'ה, תיקחו יזם, תיקחו משקיעים. קחו משקיעים, תקשיבו להם, כן? הם יהיו הרבה יותר רגישים מכם לבלנס הנדרש בין המציאות לבין האופטימיות, כן? יש לא מעט שאלות שקשורות להתנהלות של סטארט-אפים היום בתקופת המשבר, גם פנימית וגם חיצונית. גם איך ממזערים נזקים של סטארט-אפים של סטארט-אפים בצמיחה. איך עושים ולידציה של שוק בימי קורונה, כשאי אפשר באמת לעשות ולידציה של שוק, ואנחנו יודעים כמה זה חשוב גם לנו בתור משקיעים וגם לסטארט-אפ במהותו. וגם איך מתנהלים פנימית בארגון, איך מפקחים על העובדים בימים כאלה, איך דואגים שמשימות מתבצעות. אז זרקתי לך כל מיני נקודות. כן. הנקודה היא שקודם כל צריך להבין שאין כללי אצבע, ומי שבא פה עם כללי אצבע של תעשו ככה, עד כבו כללי אצבע. יש חברות שאין מה לעשות, הן חייבות בסיטואציה הקיימת לקצץ. למה? כי אין להם מספיק כסף, כי אם הם תכננו לצאת עם מוצר בספטמבר, אז אולי הוא יצא לשוק במקום בספטמבר ביולי הבא. זה הסיטואציה, כן? ואם אין להם מספיק כסף להחזיק עד אז, אז יש להם בעיה. יש חברות שתכננו לגייס עכשיו, אין עכשיו גיוס, לא יהיה גיוס, חבר'ה, קשה נורא עכשיו. זאת אומרת, הסיכוי לא ירד לאפס, אבל הוא ירד אם הוא היה לפני זה, לא יודע, 70%, ההנחה שאתם מצוינים מדהימים, אז אולי הסיכוי הזה ירד ל-7% או ל-0.7%. חייבים במקרים האלה לקצץ, לחסוך, בדרכים שונות שישנם. יש חברות שוואלה, יש להן את הכסף, והן צריכות לרוץ ולהתקדם, והמשבר הזה, כן, הוא בעייתי, הוא מטריד, הוא מפריע, אבל הן צריכות לרוץ, והן צריכות לרוץ, ולא בהכרח לחשוב איך לקצץ. אז אין פה כללי אצבע, ולכן אני לא רוצה להעביר כללים כאלה. אם אתם יכולים כן לגייס עכשיו, 100 משקיעים שלכם, מגורמים שהביאו עניין, תעשו את זה. ולידציה נורא, נורא, נורא קשה לעשות, אבל תראו, אנחנו עכשיו בלב, עוד לא הגענו לעומק, אבל במדרון התלול הזה של הנפילה, המדרון הזה הוא לא אינסופי, הוא יעצר. אם זה יקרה בעוד שבועיים או עוד חודשיים, אז מחכים.
אז לא עושים ולידציה עכשיו, כי באמת לשאול לאנשים שהם בקריסה, מה דעתם על המוצר החדש שישפר את הקשיים האורתוגונליים בחברה, זו לא השאלה הכי רלוונטית, כשכולם בבית ואין קשרים, כן? That's part of life. אנחנו, יש פה באמת המון שאלות שזה ממש כיף, אבל יש לנו זמן לשאלה אחת, לשאלה אחת אחרונה, אז אני אבקש ממך לנבא, כי שואלים פה לא מעט, מתי אתה חושב שהדבר הזה יהיה מאחורינו? מתי אפשר לחזור לביזנס וכמה זמן התיקון של המצב יימשך לפני שנתייצב בחזרה לאיזושהי מציאות סמי-נורמלית? תראי, הדבר שאני הכי... אני גרוע בהמון דברים. תגיד שבע, פשוט תגיד שבע. למה שבע? 46. שבע, יותר טוב, 46. זה מספר שהוא בדוק, נחקר די הרבה, המחשב הגדול בעולם, אבל אם קראתם כמובן את מדריך התלפיס לגלקסיה, אגב, ספר טוב מאוד לעיתות מצוקה, אני מציע לקרוא אותו, ובמיוחד חשוב לקרוא את מה שכתוב בו בכריכה האחורית, מישהו יודע מה כתוב שם? תספר. את לא יודעת? מה, תספר. את לא יודעת, ואת לא יודעת. רננה, מה קורה איתך? כתוב בו, no panic, נכון. חבר'ה, תקראו את המדריך התלפיס לגלקסיה, הוא ספר באמת מדריך מצוין לאותו משברים, אבל הדבר שאני באמת הכי גרוע בו, זה להיות נביא. ברקע שלי, הרקע האקדמי שלי, אני גמרתי טכניון, אני מדעתי אלקטרוניקה, הרקע האקדמי יותר שלי, זה הייתי מרצה בחקר ביצועים, בלקיחת החלטות בתנאי ודאות. אז למרות שאני מסוגל אקדמית לנתח ניתוח מאוד מדוקדק, חבר'ה, אני נביא היום ונורא, אני אופטימי, חסר תקנה, אני מאמין שהמשבר הזה ייגמר תוך חודשיים, אבל אני יודע מראש שהנבואה שלי היא פשוט לא נכונה, אז אני כנראה טועה, אז כנראה שזה יהיה מעבר לחודשיים. אז אולי זה יהיה 4 חודשים, כי אמרתי חודשיים, 4 חודשים נשמע הרבה יותר הגיוני. אבל אם אני חושב שזה 4 חודשים, הרי ברור לכם שזה בגלל שאני אופטימי, כן? אז כאן שטעיתי, אז אולי זה 6 חודשים, and vice versa, אוקיי? דוב, לי היה כיף. אני אגיד בשמך ובשמי תודה לכל מי שהצטרף. ואני אגיד שוב שאנחנו בגרוב תמיד שמחים לשמוע מיזמים ורוצים לסייע להם לאורך הדרך, גם בזמני משבר קורונה וגם... בזמנים רגילים, ואנחנו מאוד מודים לכל מי שיתטרף אלינו, ובטח לחברים שלנו בווייז, ואנחנו נשמח להתראות באירועים הווירטואליים הבאים, וגם אלה שנוכל לחזור ולחזור בהם ידיים. חבר'ה, ותשמרו על עצמכם. הכי חשוב, people first. יאללה, ביי ביי.